טוב, מה שלומכם רבותיי? כל טוב? יופי. אז אנחנו נתחיל. ואנחנו בנפש הפרשה לפרשת מסעי ולראש חודש אב שיחול בעזרת השם השבוע ביום שישי הבא עלינו לטובה. מה הסיפור של השיעור הזה? בשנת תשע"ט, אנחנו רוצים ללכת עם הפרשה ועם דברי רבותינו בעלי החסידות, ללכת איתם ולחיות עם הזמן, מה שאמר אדמו"ר הזקן. אז כמו שפתחנו ביום שישי יהיה ראש חודש אב, ובגדול אנחנו, זה נראה שמחלקים את חודש אב לשני חלקים. חלק אחד, עמדת מגננה, שריון, רק שיעבור בלי יותר מדי תקלות וצרות עד אחרי תשעה באב, ככה קצת צריך להתאבל, ואחרי תשעה באב אפשר לנשום לרווחה, מסתיים את התעוקה הזאת של שלושת השבועות וכולם רצים למעיינות בגולן לטייל ולטבול. אנחנו ננסה לספר סיפור אחר על חודש אב, לגלות את החלק הפנימי שיש בו, ובעזרת השם עם הדבר הזה ללכת לאורך כל החודש. אבל כדי לנסות להבין את זה, אנחנו צריכים קצת לאסוף נתונים. בסדר, בואו קודם כל נזרוק נתונים לתוך המשוואה, ואחרי זה ננסה לבאר את הנתונים הללו. בסדר? נתון ראשון, מאוד מעניין, קשור לפרשת מסעי. בפרשת מסעי, שהיא בדרך כלל נקראת בסמוך למטות, אבל השנה היא נפרדת, יש פסוק מאוד מיוחד. אין כמוהו בכל התנ״ך, כמדומני, כמעט בטוח, שאין פסוק כזה בכל התנ״ך. מה הפסוק? הפסוק הוא הפסוק המתאר את פטירתו של אהרון הכהן. מה הכוונה לפסוק הזה בכל התנ״ך? בכל התנ״ך יש מאות דמויות, כן, שאנחנו פוגשים לאורך התנ״ך, אנשים, נביאים, גדולים, גדולי עמנו, אצל אף אחד מהם לא כתוב מתי הוא נפטר. אין תאריך פטירה אצל אף אחד. היחיד שכתוב מתי הוא נפטר בכל התנ״ך זה אהרון הכהן. וייסעו מקדש ויחנו באור ההר בקצה ארץ אדום, ויעל אהרון הכהן אל אור ההר על פי אדוני וימות שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי באחד לחודש. אתם מבינים שאנחנו יכולים לקרוא את הפסוק הזה בדיוק ביורצייט שלו, של אהרון הכהן. יום שישי זה אחד לחודש, אנחנו בשבת קוראים פרשת מסעי. כלומר, זה פעמיים ייחודי. זה ייחודי בזה שזה בכלל כתוב, כי על אף אחד בתורה זה לא כתוב מתי הוא נפטר. לא על אברהם, לא על יצחק, לא על יעקב, לא על השבטים, לא על יוסף, לא על משה, לא על דוד, לא על שלמה, לא על רחבעם, לא על ירובעם, אף אחד. לא כתוב מתי הוא נפטר. יש מסורות בחז"ל שמשה נפטר בזיין באדר, והשבטים בראש השנה, ויצחק, יש מסורות, חז"ל ידעו. אבל בתורה זה לא כתוב. ולא רק שזה כתוב, אפשר היה לכתוב את זה בהרבה מקומות, אפשר לכתוב את זה בפרשת דברים, אפשר לכתוב את זה בפרשת פנחס. זה נכתב בפרשת מסעי, שבדרך כלל נקראת סמוך ונראה וצמוד, למתי? לראש חודש אב. כלומר, אומרים לך באותיות הגדולות ביותר, יא חביבי, אם אתה רוצה להבין מה זה חודש אב, תסתכל על אהרון הכהן, תלמד מאהרון הכהן. יש שם איזה משהו שקשור לחודש אב, אצל אהרון הכהן. ולכן, על פתיחת החודש אנחנו מתעצמים מאוד מאוד עם מידתו ותכונתו של אהרון הכהן. בסדר? האמת שזה גם, זה גם משנה מפורשת. על אף אחד אין לנו מצווה להיות תלמיד שלו. אדם בדרך כלל בוחר לו את רבו. אתה יודע, כל אחד עם אחד רוצה את הרב הזה, אחד רוצה את הרב הזה, כל אחד רוצה. אין אדם לומד אלא במקום שליבו חפץ, וגם אין אדם לומד אלא ממי שליבו חפץ. אבל על אהרון הכהן יש מצווה להיות תלמיד של אהרון הכהן. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. הלל אומר את זה. כתוב פה על הפרוכת של מכון מאיר. אז אם אנחנו מתלמידיו של אהרון הכהן, וזה מצווה, כנראה הלל לקח את זה משם, מהסיפור שתאריך הפטירה של אהרון הכהן כתוב, יש כאן הוראה להיות מתלמידיו של אהרון הכהן, כנראה ההוראה הזאת היא מיוחדת במיוחד לחודש אב, להיות מתלמידיו של אהרון הכהן.
אז זה נתון אחד, אני עדיין לא מסביר אותו, קצת, אבל רק אני אומר, אהרון הכהן מאוד דומיננטי פה. בסדר? דמות שנייה מאוד דומיננטית בחודש אב, זה רבנו הארי. יום פטירת רבנו הארי, היי באב. בסדר? הכל בתוך תשעת הימים. היי באב, רבנו הארי, תוסיפו גם אותו למשוואה. בסדר? הלאה. המילה עצמה אב, למרות שזה חודש קשה, מה אתה שומע כאן? אבא. יש חודשים יותר קשוחים, לדוגמה, החודש שאנחנו יוצאים לנו, תמוז, זה שם של עבודה זרה. תמוז, שם של עבודה זרה. ראינו את זה היום ביחזקאל. אנשים מבכות את התמוז. עבודה זרה של אלילות, של דיכאון. יש חודשים, אב, זה גם מילה בעברית אפילו, זה לא, בארמית זה אבא, שמות חודשים עלו מבבל. חודש היחיד שהשם שלו בעברית זה אב. אב זה... אמנם אומרים בדרך מוסר, שהאימא בבית והילדים חוגגים עליה, אומרת להם חכו חכו יגיע אבא שנאמר, משנכנס אב, ממעטין בשמחה, כן? אבל בסופו של דבר זה אבא, אבא זה אבא. כן? לא זו אף זו, אלא אתם יודעים שבלשון הקודש, כשאתה רוצה לקצר משהו, יש לנו עניין של ראשי תיבות, נכון? אם יש שתי מילים, אתה רוצה לקצר אותם, אז אתה עושה ראשי תיבות, נכון? ידוע לכם, כן? איזה ראשי תיבות אתם מכירים? שבצק. עוד לא השתחררת, אה? אלול, 31 ראשי תיבות. כן, ראשי תיבות, יש דברים שהם כל כך כבר התרגלנו שאנחנו לא יודעים שהם ראשי תיבות. לדוגמה, דוח. דוח זה ראשי תיבות של? דין וחשבון. מה? כן, כן, כל הדברים האלה. אז זה כשאתה רוצה לקצר שתי מילים, ביטוי. אבל יש גם שירות לקצר גם מילה אחת. יש לך מילה אחת, אתה רוצה לקצר אותה, אתה משתמש באותיות ראש ותוך. אתה לוקח את האות הראשונה, אתה לוקח את האות האמצעית, זה בעצם התקציר של המילה הארוכה. אז אם אני רוצה לקצר את המילה אהבה, איך אני אכתוב אותה? אב. אב. אופה, איך קוראים לך? עידו, כבר זורק לנו. אבל קודם כל אני אומר, המילה אהבה, עוד לפני טובי אב, אם אני רוצה לקצר אותה, אני אכתוב א' ב'. ראש ותוך של המילה אהבה. אז זה שחודש אב זה בעצם תקציר המילה אהבה. עכשיו אני אשאל אותך עוד משהו, עידו, אם כבר הגעת פה, מה שנקרא, כבר הרמת לי להנחתה. מתי נחרב את המקדש? תשעה באב. תגיד לי את זה באותיות. ת' באב. ת' באב, נכון? האות ת', איזה מילה היא מזכירה לך? טוב. כאילו אתה אומר שהבית נחרב בטוב באב. אבל יש דעה שהבית נחרב בעשירי באב. י' באב. שרף באב. כמה זה י' באב? י' אב בגימטריה, כמה זה? י' אב, כמה זה בגימטריה? 13. מה זה 13 בגימטריה? אהבה. 13 זה אהבה בגימטריה. עוד פעם חזרנו לאהבה. אבל ביום שנחרב המקדש. ביום שנחרב המקדש. מדהים. בסדר? מובן? אז זה עוד משהו למשוואה. אז יש לנו את רבנו הארי, את אהרון הכהן. יש לנו את הסיפור הזה שאב מבטא אהבה בכלל. א' ב' מבטא אהבה. ויש לנו את המרכיב שתכף נדבר על האות ת'. ת' באב, י' באב זה בעצם גימטריה של אהבה. אתה הזכרת גם את ט' באב שזה חג האהבה. מה קורה פה? הרי אנחנו מבינים לקראת מה אנחנו הולכים. אלה ימי תענית וכו'. בואו נמשיך עוד. בספר יצירה, אני כרגע שם פה רגע את המשוואה האחרון, את הנתון האחרון, או לפני האחרון במשוואה. בספר יצירה, אתם יודעים, ספר יצירה, הוא כל חודש, הוא מסווג אותו לפי תכונות, ולפי שבט ולפי אות. אז לדוגמה, החודש תמוז שאנחנו כרגע נמצאים בו, השבט שלו זה שבט ראובן, האות שלו זאת האות חטא, והחוש שלו זה חוש הראייה. חודש אב, שאנחנו הולכים לקראתו, האות שלו זה האות ת', החוש זה חוש השמיעה,
והשבט זה שבט שמעון. נתון. עכשיו, מה כתוב על האותת? כלומר, כל החודש הוא מאירה בו האותת. מה כתוב על האותת? על האותת כתוב בזוהר, טובה גניז בי. פירוש. הזוהר לומד את את האותת לפי הגרפיקה שלה. יש לה איזה לרצון לעשות טוב, להשפיע. אבל הטוב שלה הוא טוב פנימי, כי איך הולכת האותת? היא הולכת ככה, ואז ככה. אז נכון, יש פיץ שפונה כלפי פנים. אז הטוב שלה הוא טוב פנימי. טובה גנוז בי. הטוב שלה גנוז בתוכה. אז אני מתחיל להבין עכשיו שחודש אב יש בו איזה טוב, גדול מאוד, אבל הטוב שלו הוא טוב פנימי. הוא טוב גנוז, הוא טוב עמוק. אני לא יכול להבין אותו, במבט חיצוני. מבט חיצוני הוא נראה דבר לא טוב, ואם אני אעמיק, אני אגלה, מה אני אגלה? טוב פנימי. וזה מסביר גם למה החוש הוא חוש השמיעה. כי בין ראייה לשמיעה, החוש היותר פנימי הוא חוש השמיעה. אני יכול לשמוע גם מעבר לקיר, אני לא יכול לראות מעבר לקיר. אז כאילו כדי להבין מה העניין בחודש אב, ומה הטוב הגנוז בו, אני צריך לשמוע, להיכנס למוד של שמיעה, אני צריך להיות חמוש בכלים של הארי הקדוש, שזה מה? תורת הפנים, תורת הסוד. אני צריך להיות חמוש בארון הכהן. אני צריך להבין שיש פה סיפור של אהבה. בעצם חודש אב הוא סיפור של אהבה. אבל זה לא אהבה רגילה, זה אהבה עמוקה. ובואו נתחיל כרגע להבין מה קורה כאן. לא יודע, דף מקורות ככה, הכנתי אותו מכל מיני, תכף נראה אם נשתמש בו בכלל. אז כמובן, בחודש אב אנחנו מציינים את חורבן בית המקדש, שזה קצת קשה להגדיר דבר כזה כאהבה. אלא אם כן, אנחנו מסתכלים במבט פנימי. מה? כן. אז קודם כל, אנחנו, דבר ראשון, נפגשים עם סיבת החורבן. מה הייתה סיבת החורבן? שנאת חינם. כשאומרים, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, מתכוונים בעיקר לזה, לאהבת חינם. אהרון הכהן, ההצטיינות שלו כביכול הייתה בן אדם לחברו. כן? אנחנו רואים את זה כאן, ויאמר בי אדוני שלח נביאה תשלח, כשמשה רבנו מסרב דרך לגאול את ישראל, ויחרף אדוני במשה ויאמר על אהרון אחיך הלוי, ידעתי כי דבר ידבר הוא, וגם הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. כלומר, אהרון רואה את משה, עוקף אותו בסיבוב. הרי משה צעיר מאהרון הכהן, וגם משה לא היה במצרים בכל השנים, שעם ישראל היה משועבד ובגלות, ובכל אופן הקדוש ברוך הוא ממנה את משה רבנו להיות המנהיג, ואהרון לא רק שהוא לא מקפיא, לא רק שהוא לא כועס, הוא שמח בליבו. זה נקרא אהבת חינם. אהבה על כלום. אין פה, יש לך רק את כל הסיבות לכעוס, יש לך את כל הסיבות, אתם יודעים, לא לכעוס, להיות מאוכזב. אהרון, לא רק שהוא לא, תודה רבה, לא רק שהוא לא כועס, ולא רק שהוא לא מאוכזב, הוא שמח, ואי אפשר לזייף שמחה. אי אפשר לזייף שמחה, זה נחמד, זה. הוא באמת, הכתוב מעיד עליו שהוא שמח בליבו, לא רק שהוא שמח בפניו. הרמב"ם אומר, אם אדם כועס, שיעשה כעס הפנים ובלב לא יכעס. אבל כאן אהרון שמח בלב. זאת אהבת חינם. רוצים להיכנס לחודש אב? בואו נברר את הסוגיה הזאת. חודש אב קובע, קורא לנו לחזק מאוד או להתעמק מאוד בסיפור של אהבת חינם. אהבת חינם זה לאהוב כל אחד ואחד מאחינו בני ובנות ישראל, בלי סיבה. בלי סיבה. סיבה? מה סיבה? אח שלי, אני אוהב אותו. זהו. זה אהרון הכהן. אהבת חינם. ותשימו לב, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, נכון? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. יש כאן ארבעה פעלים, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. בכל אופן, הסיפור שהגמרא מביאה על הלל, הוא סיפור מתוך ארבעת הדברים האלה, הוא סיפור על אוהב את הבריות. אוהב את הבריות זה הכי נמוך, אוהב את הבריות זה שאתה אוהב, אתה אוהב כל אדם, גם אם הוא רק בריאה. מה זה בריאה? בריאה זה הדבר, התואר הכי פשוט. כאילו, לא איזה חכם, לא איזה נבון. בריאה, אוהב את הבריאות. גם אם הבריאה הזאת אומר, באה אליך ביום שישי, ומעצבנת אותך, ושואלת אותך שאלות לא במקום, ואתה אוהב אותו, אתה מכבד אותו. אז הסיפור שהגמרא מספרת על הלל, איך הלל היה תלמיד של אהרון הכהן, הוא לא על זה שהוא קרב מישהו לתורה. והוא לא על זה שהוא היה רדף שלום. הוא היה על זה שהוא אוהב את הבריאות. כלומר, סיפור ממש על אהבת חינם, על לא אוהב כל אחד, לא אוהב כל יהודי, גם אם היהודי הזה הוא כרגע מעצבן אותי וכרגע אני אוהב אותו, אני איתו.
וזה הפתיחה לחודש אב. עכשיו בואו ננסה רגע להבין איפה הטוב הגנוז בחודש אב. מה הטוב? אמרנו שזה תת, נכון? תת ו... אז קודם כל, אפשר קצת לשחק עם הסיפור של שמעון, שבט שמעון. הרי שבט שמעון, למה קוראים לשמעון שמעון? שמע השם כי? כי, תמשיך את הפסוק, שנועה אנוכי. רואי, נכון? שמע השם כי שנועה אנוכי. אז זה טוב או לא טוב? לאי שנועה, זה טוב? זה לא טוב. אבל כתוצאה מהשנאה, מה קרה? היא התפללה ונענתה. והיא קוראת לבן שלה שמעון על שם זה שהקדוש ברוך הוא שמע לה. אז הנה אתם רואים איך הטוב העמוק גנוז גם ברע. כלומר, דווקא כתוצאה מחוויית הריחוק של לאה, אז היא מתפללת והיא זועקת, והיא מקבלת חוויה של מענה וקרבה. ולכן היא קוראת לילד הזה שמעון, הקדוש ברוך הוא שמע. שמע השם כי שמעון אנוכי. אז יכול מאוד להיות שחודש אב עונה בדיוק על הציר הזה. בתוך מעטפת רעה נמצאת מה? נמצאת קרבה גדולה מאוד. קרבה מאוד עמוקה. ולזה הספר יצירה קורא תת, שטובי גניז בי, הטוב גנוז בתוכו. אז בואו ננסה רגע להבין מה הכוונה. אז הדוגמה שאני אוהב לתת בעניין הזה, זה דוגמה שהזכרתי כאן כמה פעמים. והיא הסיפור של השעון ברכב, יש שעון ספידומטר ושעון סלד, נכון? סלד מראה את העוצמה. את העוצמה של כמה המנוע מסתובב, נכון? יפה. מתי אנחנו מגיעים לאדום? או מה זה אומר כשמגיעים לאדום? נקרא לזה ככה, שמה? שיש פה מה? עזר, שיש פה... אז נגיד במערכות יחסים, מה זה אומר שמגיעים לאדום? שיש פה מה? יש פה יחס מאוד מאוד אינטנסיבי. מאוד אינטנסיבי, משהו כאילו... אז אם אני כרגע רוצה למדוד אינטנסיביות, עזבו רגע טוב או רע, אני רוצה רגע למדוד אינטנסיביות. מתי מערכת היחסים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא הייתה אינטנסיבית ביותר? במעמד הר סיני, מה עוד? גם את המקדש, מה עוד? בחורבן. חשבו על זה. בחורבן. כל כך אנחנו נוגעים כביכול לקדוש ברוך הוא במקומות הכי הכי, כן, בזה. כל כך הצלחנו להכעיס אותו, שהוא החריב אותנו כל כך חזק, שמה זה אומר? שמאוד מאוד אכפת לו מאיתנו. מאוד אכפת לו מאיתנו. כאילו, מהצעקה, מהחורבן, פסוקים מפורשים בנביא, מהצער, צער שכינה וכו', אנחנו מבינים, אתה יודע, אם איזה מישהו הולך ברחוב ועושה איזה משהו, בסדר, אז אני רואה, אולי אני אגיד, זה לא יפה להתנהג ככה, אבל זה הבן שלי. מה זה? מה אתה, מה נראה לך שאתה עושה? מה אתה זורק פה מסטיק על הרצפה? או מישהו זורק מסטיק, או שאני ככה נשים את זה בפח בעצמי, או שאני, לא יודע אם אני אעיר לו אפילו. אני אגיד בני לבין עצמי לפה, אבל אם זה הבן שלי, אני אגיד לו, מה זאת אומרת? זה הבן שלי. אז אם הקדוש ברוך הוא כל כך מתאמץ, להחריב אותנו וככה, עד ה... מה זה אומר? מבפנים. בחוץ אנחנו מבינים מה זה אומר. חורבן, צער, בעבד וכו'. מה זה אומר בפנים? שמה? אנחנו לא רק אוהב אותנו. אכפת לו מאיתנו במובן העמוק ביותר. עכשיו תבינו, זה בדיוק הפוך מאיך שטוענים, מה שטוענים הנוצרים ואומות העולם. הרי מה אומות העולם אומרות? הקדוש ברוך הוא יחריב אתכם, סימן שמה? עזב אתכם. והטענה היא בדיוק הפוכה. אם היה עוזב אותנו, אמר, יאללה, חבר'ה, לא אכפת לי מכם. יש מיליארד סינים, שיהיו עוד 6 מיליון יהודים. כמו שאני לא אכפת לי במיליארד סינים, עוד סיני, פחות סיני, זה לא מזיז לאף אחד. תצטרפו, תהיו גם אתם סינים. סינים במזרח התיכון. לא אכפת לי מכם. כל כך אכפת לו מאיתנו, שהוא נכנס בנו בעוצמה הכי גדולה. אז כלפי החוץ, מה זה? זה רע, אבל כלפי פנים, זה טוב. ולכן צריך את תורת רבנו הארי, כדי להבין את זה, כי אם אתה מסתכל רק במבט חיצוני, אז אתה לא תבין, מה טוב בתשעה באב. אבל אם אתה מסתכל במבט פנימי, אז בעצם עומק האהבה מתגלה בעומק החורבן. אפשר להגיד, יש כאלה אומרים, שהאהבה מתגלה בזה שהקדוש ברוך הוא קילה חמתו על עצים ועל אבנים ואותנו הציל. אז זה אפשרות אחת. אבל אפשרות אחרת זה להגיד שבעצם החורבן נמצאת האהבה. אם משחקים עם המילים, חורבן,
וטיפה הופכים אותם, אז מה זה? בחרן. אתם יודעים שנון סופית מתארת הווה מתמשך. מישהו משחק אז הוא שחקן, מישהו רוקד אז הוא רקדן, מישהו מנחם אז הוא מחמן, ואם הוא ממש טוב בזה אז הוא מחמן מאומן. אז בסדר. ומישהו בוחר כל הזמן בעם ישראל, איך הוא נקרא? בחרן. ובגלל הבחרן הוא גם עושה לפעמים חורבן. אתם מבינים? אז זה טוב או לא טוב? זה טוב פנימי. טובי גניז בי. אתה רוצה להבין את הטוב הזה? תתחבר לאהרון הכהן בפרשת מסעי, תהיה תלמיד שלו, ותהיה עסוק באהבת חינם, תעמיק בסיבת החורבן. זה גם כן דבר מאוד, זה בעצם מה שמסביר את זה. יכולנו להגיד, אוקיי, בסדר. אם הקדוש ברוך הוא, אם עברנו עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אז אנחנו מבינים למה הוא יחריב אותנו, אבל אם אנחנו שונאים אחד את השני, מה אכפת לו? מה אכפת? אנחנו שונאים אחד את השני. העיקר, מתפללים. העיקר, קוראים קריאת שמע, העיקר מקיימים מצוות, זהו, זה מבסוט. אבל אם הוא אוהב אותנו, אז מה הכי מצייר את המלך? שהבנים רבים. מה הכי יכול לצייר? יש, אני אומר לכם את זה עכשיו בתור אבא, כן? מה הכי משמח הורים? ומה הכי מצייר הורים? הכי משמח הורים זה לראות את הילדים שלהם מסתדרים ביניהם. זה נח, כאילו אומרים לך, אבא, אמא, הכל טוב. צאו מהתמונה, אנחנו פה, וואה, זה נחת, חבל על הזמן. עכשיו הילדים שלנו עשו לנו קוטי נחת, יצאו לטיול, הגדולים יצאו לטיול, 3 ימים בצפון, וישנו אצל האחות הנשואה, החרימו את הרכב, והם נסעו. שלום, הכל טוב, מה זה? הכל טוב, אנחנו מסתדרים, וזה, מקבלים, זה. זה נחת להורים, שאתה רואה שהילדים שלך לוקחים אחריות, וזה הם עושים. בסדר? אני גם הרגעתי את עצמי, אמרתי, וואלה, איזה יופי, יש, כשאתה נותן לילד שלך את האוטו, אז אתה, הווייז מאוד מרגיע. אתה אומר, הם יכולים לנהוג רגוע, והווייז יגיד להם לאן לזה, אבל הווייז לקח אותם דרך בקעת הירדן, לרמת הגולן דרך בקעת הירדן לקח אותם. העלה אותם לרמת הגולן דרך מבוא חרמון, לקח אותם מכל מיני מקומות. צריך גם להכיר את הדרכים. אז זה הכי, ומצד שני, הצער הכי גדול שיכול להיות להורים זה מה? שהילדים רבים ביניהם. אז אם אנחנו מדברים על מערכות יחסים, אם הקדוש ברוך הוא איזה אלוהים שיושב בשמיים למעלה ורוצה שימחאו לו כפיים, בסדר, זה כל עוד מוחאים כפיים, הכל טוב. אבל אם הוא אוהב אותנו, ואוהב אותנו אהבת הכי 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 עמוקה, מה שאומר הבעל שם טוב, שהקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד ואחת מישראל, כמו אהבת הורים זקנים לילדם שנולד להם, לבנם יחידם שנולד להם לעת זקנותם. ככה הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד ואחד מישראל, אז הדבר שהכי מצער אותו זה מה? זה שנאת חינם. אז אתה רוצה להתחיל את חודש אב? בבקשה, הבא מתלמידיו של אהרון, נכתוב לך שזה יום פטירתו של אהרון הכהן, תקרא את זה, סמוך ונראה ליום פטירתו בפרשת מסעי, ותלך בדרך. מהי הדרך? דרך של ורעך ושמח בליבו. אנחנו, ריבונו של עולם, אתמול ברמלה, יהודי יוצא לחנייה ומישהו יורה בו. אומנם רמלה, כן, אבל יש גבול. מה זה הדבר הזה? איפה אנחנו? אז אהבת חינם, צריך לתקן את הדברים האלו. והחורבן בעומק הוא מבטא מה? מבטא טוב גנוז. טובי גניז בי. מאוד מעניין. יש עוד נתון שאני רוצה רגע להכניס למשוואה, בנוסף. לפני הנתון הזה, זה מסביר בצורה נפלאה מאוד מדרש חכמים, שצריך להבין אותו. המדרש אומר, המדרש הזה מופיע, שאומר שכשישראל היו עולים לרגל, אז היו מראים להם, פותחים מזיזים את הפרוכת, ומראים להם את הקרובים, ואומרים להם, ראו כמה גדולה חיבתכם לפני המקום. למה? כי הקרובים, בעצם זה לא היה קרובים, זה היה קרוב וקרובית. היה שם פרצוף של ילד ופרצוף של ילדה. בסדר? הקרובים היה בהם נס. מה היה הנס? כשישראל היו עושים רצונו של מקום, היו פניהם איש של אחיו. והקרובים פניהם איש של אחיו. כשישראל לא היו עושים רצונו של מקום, אז הם היו פניהם החוצה. בסדר? אז אם ישראל היו עושים רצונו של מקום, היו באים ומזיזים את הפרוכת, אומרים להם, תראו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. אומר המדרש שבזמן החורבן, הקרובים היו במצב שלישי, חדש, שלא היה מעולם.
איזה מצב? מעורים זה בזה כמער איש ולוויות, מחובקים. קרובים כאילו התקרבו והתחבקו. בזמן החורבן. עכשיו, המדרש צריך להבין אותו, כי אנחנו הרי יודעים שיושיהו סתיר את הארון, כנראה במקום שהארון היה מוחבק, ככה הם היו. מישהו ראה את זה. אבל זה נורא נורא משונה. הרי בזמן החורבן זה שיא האחרון אף. זה שיא האחרון אף ושיא האהבה. באמת, חרון אף היום, הקדוש ברוך הוא היה מוותר עלינו. טוב, יאללה, ויתרתי עליכם. והיה, יש דיבור כזה. בספר יחזקאל, באים הזקנים ליחזקאל הנביא ואומרים לו, תשמע, לא הולך, הקדוש ברוך הוא כועס עלינו, אנחנו מעצבנים אותו, בוא ניפרד כידידים. בוא נעשה גט, גירוש, גירושים. והקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, תגיד להם שאולי הם חושבים לוותר עליי, אבל אני לא מוותר עליהם. שישכחו מזה. אז לכן אמרנו, אומות העולם מה אומרות, בגלל החורבן, הקדוש ברוך הוא עזב אתכם. ואנחנו אומרים, הפוך, החורבן זה עומק הבחירה. המכה זה עומק האהבה. זה עומק היחס, ולכן הקרובים הם מזווגים אחד עם השני. הגמרא מספרת מסכת חגיגה, נדמה לי, על ויכוח שהיה בין רבן גמליאל לבין איזה גוי אחד. היה להם ויכוח, כמו שאחרי זה בצרפת היה ויכוח בין הנוצרים לבין היהודים. אז הם הגיעו לאיזה זה, ואז הגוי עשה, ראה את רבן גמליאל ועשה לו ככה. אז רבן גמליאל עשה לו. קירים, פנטומימה. הגוי עשה לרבן גמליאל, עמה דאהדרי מראי לאפי מיני. אתם עם שהאלוהים שלכם, זהו, יחזיר את הפנים שלו ממנו, הוא כבר לא מסתכל עליכם, מסתכל אחורה. מסתכל למקום אחר, מסתכל עלינו. אמר לו רבן גמליאל, עדיין ידו נטויה עלינו לטובה. עדיין. למרות המכה, הקפה, עדיין ידו נטויה עלינו לטובה. זה עומק הטוב. אבל זה טוב, גנוז. בסדר? ולכן חודש אב הוא פנימיות האהבה. זה לא כל המילה. כל המילה אהבה זה בחודש ניסן. אבל פנימיות האהבה, מה שאמרנו, ראש ותוך, זה חודש אב. אב הרחמן, כמו אבא שמרחם. לא מוותר עליך. בסדר? הלאה. אני רק זה, אז אני אומר, תראו איך זה מתאים לשמעון. דווקא מהמקום של סנועה אנוכי, שמע השם בעוני. דווקא מהמקום של הקושי, אנחנו שומעים היטב את הקול של הקדוש ברוך הוא זועק ואומר, אני לא אוותר עליכם בחיים. אני לא אוותר עליכם. אני מתייחס אליכם בשיא הרצינות ובשיא העומק, ואני אחריב אתכם כדי שנקום ביחד. יש עוד נתון שמופיע בספר יצירה וגם אליו צריך להתייחס. מהו הנתון? הנתון הוא הפסוק של חודש אב. כל חודש יש לו פסוק שיש בו צירוף של אותיות שם השם, והפסוק הזה מאיר באותו חודש. בסדר? לדוגמה, הפסוק של חודש תמוז זה פסוק ממגילת אסתר, שאומר אותו אמן בכלל. וזה הפסוק, וכל זה איננו שווה לי. וכל זה איננו שווה לי. תיקחו את האותיות האחרונות מהסוף להתחלה, יהיה לכם אותיות שם השם, נכון? לי זה יוד. שווה היי. איננו וו. זה היי. יוד, קי, וו, קי. כל חודש יש לנו פסוק. וכל חודש צריך להבין מה עושה הפסוק באותו חודש. בסדר? לדוגמה, הפסוק של חודש ניסן, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים ותגל הארץ, יוד, קי, וו, קי, בסדר ישר, מאוד ברור, זה גם מובן. ניסן, אביב, גאולה, השמיים שמחים, הארץ שמחה. כל חודש עם העניין שלו. מה הפסוק של חודש אב? תראו. הפסוק המיר את חודש אב הוא פסוק הלוקח פרשת ויתחנן, גם כן פרשת שנקרא עוד מעט, ויצוונו אדוני לעשות כל החוקים האלה, לראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כהיום הזה. ואז הולך ככה הפסוק, וצדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. אז תראו את הפסוקים, וצדקה תהיה לנו, כי נשמור, אז וצדקה זה אות ה' בסוף, תהיה זה עוד אות ה', לנו זה וו, וכי זה יוד. אז יש לנו כאן יוד, וו, ה' וה', שזה אותיות שם השם. זה הפסוק שמאיר בחודש אב. האם את כאן? צריך לכוון את זה ביום שישי, בתפילת מוסף של ראש חודש, כשאומרים ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, צריך לכוון את הפסוק הזה. את השם, יפה. בואו ננסה רגע להבין רגע את המשמעות של הפסוק הזה. ויצוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, לראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כיום הזה. אם נשמור את הפסוק הקודם, יהיה לנו צדקה.
והצדקה היא חודש אב. אני רוצה רגע לשאול שאלה, מה זה לטוב לנו כל הימים? איזה מין דבר זה? אתם מכירים בן אדם שכל החיים שלו טובים? יש ימים טובים, איך אומרת תהילה של עגנון? קראתם? לא קראתם. אתם קוראים ספרים? בתיכון. אבל אתם קוראים ספרים? אני לא מתכוון קומיקס או הארי פוטר. ספרים, ספרים. קורא ספרים. עכשיו בין הזמן, תקחו, לכו לספרייה. אז תהילה של עגנון אומרת, ראיתי ימים טובים וראיתי ימים טובים מאלה. אני לא רוצה להגיד רעים, כן, אבל היה ימים טובים והיה ימים יותר טובים. אבל אין אדם שכל הימים שלו הם אותו דבר. נכון? יש ימים ככה, יש ימים ככה. אז מה זה לטוב לנו כל הימים? מה זה ההבטחה הזאת? אז זה אפשרות אחת, לרבות חיי העולם הבא. אפשרות שנייה, זה כמו שכתוב על שרה אמנו. והיא אמת שרה, שני חיי שרה, נכון? 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, אומר רש"י, כולם שווים לטובה. איך אפשר להגיד כולם שווים לתורה? טובה, שרה הייתה 90 שנה, הכרה. זה היה כמו השנים שהייתה אימא, אותו דבר. תשובה, אם אתה הולך על הטוב החיצוני, אז באמת יש הבדלים. יש ימים שאדם הוא, כמו אצל שרה, יש זמנים שהיא הייתה בהם הכרה, ודאי זמנים קשים. יש זמנים שהיא הייתה בהם אימא, זה ודאי זמנים טובים, וכן על זה הדרך. אבל אם אתה הולך על הטוב הפנימי, הכל שווה לטובה. מה הגדרת הטוב הפנימי? רק הגדרה אחת, האם אני עם השם או בלי השם? אם אני עם הקדוש ברוך הוא זה טוב. יכול להיות שרע, אבל זה טוב. כי אני איתו. זה הטוב הפנימי. ואם אני בלי השם, זה רע. ואז אם אדם הולך בדרך הזאת, הוא רק שואל את עצמו כל הזמן, האם הקדוש ברוך הוא כרגע יתייחס אליי או לא יתייחס אליי? אתם יודעים מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, אתה הולך לבקר חולה, תעמוד. אל תשב, אסור לך לשבת. למה? אתה רואה כרגע מישהו שהקדוש ברוך הוא מטפל בו באופן אישי. שכינה. למעלה מרשתיו שכונה. אבל זה רע. נכון שזה רע, אבל זה טוב. כי הקדוש ברוך הוא מטפל בו. אתה יודע מה רע? מי שמסתובב ברחוב, כמו סוס. כבר לא מתייחסים אל הקדוש ברוך הוא, יאללה, שערוץ. שלא עשה ניגוי כזה. אבל פה אתה רואה מישהו שמטפל בו. אז זה טוב, אז תעמוד. אז הפסוק הזה אומר ככה. אם אנחנו נהיה במדרגת לטוב לנו כל הימים, ואני מזכיר לכם, מהי האות של חודש אב? האות? תת. מה אמרנו תת? זה טוב, אבל איזה טוב? פנימי. טוב פנימי, אתה יכול לקרוא לו טוב לנו כל הימים. אז אם אנחנו נשמור על המדרגה הזאת בחודש אב, וכדי לשמור על המדרגה הזאת, איזה תורה צריך ללמוד? מי יישא לתורת הפנימיות? מי לפני רבנו הארי? רבי שמעון. רבי שמעון, חודש אב זה שמעון, נכון? אמרנו. רבי שמעון, רבנו הארי, אהרון הכהן, תוכל להבין שהחודש הזה הוא בעצם טוב פנימי עמוק, ולהגיד בחודש אב, וואו. לא בחודש אב, בתשעה באב. קדוש ברוך הוא, אתה כל כך אוהב אותנו. החרבת אותנו. טוב פנימי. ללמוד הרבה הרב קוק. רבי שמעון, הארי הקדוש, בעל שם טוב, הרב קוק. זה הציר. בסדר? מערד, מה? הרב קוק זה הכל קבלה וזוהר. רק הוא תרגם את זה שנבין. אתה יכול להיות רגוע, אבל הרב קוק זה הכל קבלה וזוהר. זהו. אז זה מובן? יפה. עכשיו, עידו מקודם הזכיר לנו את ט"ו באב. אז קודם כל זה נעשה נורא נורא מובן. כי עד היום חשבתי ש... טוב, עד תשעה באב אנחנו סובלים, עשרה באב, אחרי זה יאללה, טיפה להתאושש. אז שמו לנו איזה חג אהבה, זה ולנטיינס דיי כזה, ט"ו באב, אבל כאילו ט"ו באב לא קשור לכלום מה שהיה לפניו. פתאום אנחנו מבינים שזה פשוט אותו דבר. רק בעשרה ימים הראשונים של חודש אב, זה טוב פנימי, זה אהבה פנימית, ואחרי זה היא מתפרצת ויוצאת החוצה, גם למה? לאהבה החיצונית, וזה אותו ציר. הוא מתחיל פנימה, זה כמו שיש רכבות תחתיות, שחלק חלק מהמסלול זה מתחת לאדמה, וחלק הם עולים מעל האדמה, ואתה רואה אותם. אבל גם מתחת האדמה זה נוסע. בסדר? אז החלק הראשון של חודש אב, האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו היא תת-קרקעית, ולקראת האמצע החודש היא מתחילה לצאת ולעלות למעלה, וגם רואים אותה בעין גלויה. אבל מה היה קורה בט"ו באב? אז מה שהיה קורה זה ככה. אומרת המשנה מסכת תענית, אמר רבן שמעון בן גמליאל, עוד פעם שמעון, הכל שמעון פה, לא הימים טובים לישראל כ-15 באב בכיום הכיפורים, שבהם בנות ישראל, בנות ירושלים, יוצאות בכלי לבן שאולים, שלא לבייש את מי שאין לו. בנות ירושלים יוצאות וחולות בקרמים. מה היא אומרות? בחור, סנה אליך, וראה מה אתה בורר לך.
אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם ותתעלל, ואומר, תנו לה מפירי ידיה ויעדלו לה בשערי מעשיה, וכן הוא אומר, צנע אורנע בנות ציון במלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אמן? אז המשנה הזאת היא לא ברורה. המשנה התחילה בשידוכים וגמרה בבית המקדש. מה הקשר? מה השייכות אחד לשני? השייכות היא המילה מחול. הרי בנות ישראל יוצאות וחולות בקרמים, נכון? מחוללות בקרמים. בהמשך כתוב שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. מה מיוחד במחול? מה מיוחד במחול גם בשידוך וגם בבית המקדש? מה שמיוחד במחול, מה שאמרת זה שזה בעיגול. ואין לו נקודת התחלה מוגדרת. אני יכול להגיד שהלכתי לאיזה שיעור ואז ראיתי שם איזה בחורה, ואז ביקשתי שישתחו בינינו, ואז נפגשנו, ואז הכרנו, ואז הייתה נחמדה, ואז בוא, ובסוף התחתנו. בסדר? ואני יכול להגיד, לא, משהו אחר. 40 יום קודם, הולדת הוולד, יצא כבר בת קול, פלוני לפלוני, וכאילו זה התחיל בכלל משם. וזה התגלגל, והתגלגל עד שבעצם פגשתי אותו, אבל הכל בעצם התחיל הרבה לפני. כלומר, השאלה, במחול אתה יכול לבחור מאיזה נקודה אתה מתחיל את הסיפור. אז אפשר להגיד שמה? שאנחנו עשינו חטאים ופשענו והבינו והרשענו ולכן הקדוש ברוך הוא כעס עלינו והחריב את המקדש וגלינו מארצנו וכולי, זה אפשרות אחת. אפשרות השנייה להגיד זה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מאוד אוהב אותנו, אכפת לו מאיתנו, ולכן הוא הזהיר אותנו, ולכן כחלק מהאהבה הוא החריב את המקדש. כלומר, זה לא עונש, אלא זה ביטוי עמוק לאהבה. זה המחול. אז זה ט"ו באב. ט"ו באב, יש בו איזושהי יכולת לראות את הדברים פתאום כאילו מזווית שונה. אתה מחולל ואתה רואה את הדברים מזווית שונה. עכשיו, זה הכל קשור גם לא הזכרתי את זה, לפרשת מסעי, כי בפרשת מסעי יש כמה מסעות. יש ממבית מסעות בפרשת מסעי. ממבית מסעות זה כנגד התפילת אנא בכוח, שיש בה ממבית תיבות. אנא בכוח, גדולת ימיניך, תתיר צורה, כבד רינת עמך, סגבנו, תארנו נורא, נגיבור תושב כבודיך. כן, כל התפילה זה בעצם תשמור עלינו בכל מסע, בין בנקודת עלייה, בין בנקודת ירידה, הקדוש ברוך הוא איתנו, שומר עלינו. אבל במיוחד בחודש אב. כי בחודש אב, הטוב הוא טוב פנימי. יש עוד תאריך בחודש אב, בחודש האהבה בעצם, שהוא גם כן מציינים אותו בפנימיות, וזה כף באב. מי יודע מה קרה בכף באב? מה זה? כף באב זה 40 יום קודם ראש השנה. ו-40 יום לפני זה הזמן שמי שיש לו חוש ריח רגיש כבר מתחיל להרגיש דברים. בחודש של 10 ימים אחר כך כולנו נרגיש את ראש השנה, התקיעו בשופר, התחילו סליחות וכו'. אבל הרגישים, מי שמחפש את האהבה, הוא כבר מכף באב יכול להתחיל להריח את השנה החדשה שמגיעה. גם זה נמצא בתוך חודש אב. גם זה פנימי. בגלוי זה יגיע באלול. אנחנו לא ישר נופלים על ראש השנה. אנחנו באלול מתחילים להתכונן. אבל בסמוי, בפנימיות, בכף באב, אתה כבר יכול להתחיל להגיש את ראש השנה. יש בזה כבר איזה... מתחיל פה איזה משהו. מתחילה פה האהבה הסמויה הזאת. וגם המולדת שלי, אבל... בלי קשר, רואים קשר, לא יודע. שתחליטו. אבל זה עוד תאריך. תאריך זה מצוין בספרים. 40 יום קודם הולדת הוולד, בת פלוני לפלוני, 40 יום קודם תו שין פי, יוצאת כבר איזה בת קול על תו שין פי. מה קורה? כאילו, מה אפשר לשמוע את זה? לכן, רבותה, יוצא שאנחנו בעזרת השם הולכים להכניס את החודש העמוק מכולם. ככה אומרים. הגאולה הקטנה הייתה בחודש האביב. כשאתה רוצה להקטין משהו, אתה מוסיף לו סיומת איב, נכון? גנב, מגניב. זה גנב קטן, הוא מגניב. חיבה מול חביב, נכון? אתה מוסיף סיומת איב, זה כאילו הקטנה. אז אב זה הרבה אהבה, אתה רוצה להקטין מה? אביב. באמת, בחודש אב, ובזה נסיים, עוד צריכים לקרוא כל הישועות לעם ישראל.
כי המרגלים, מתי חזרו? יצאו בראש חודש תמוז, חזרו בתשעה. עכשיו אני אספר לכם מה היה קורה. אספר לכם מה היה צריך לקרות. הם הגיעו בתשעה באב, חילקו את הפירות לעם ישראל, אוכלים בכלל בתשעה באב, אוכלים ממתקים, אוכלים פירות של ארץ ישראל. כולם מבסוטים, לקקים את השפתיים, זה טעים, וואי. אומרים בערבית, אחלה. אחלה זה דבש כזה, כן? טעים. ביוד באב, אומרים, אללה, מתי נכנסים לארץ ישראל? לוקח להם שבוע להתארגן, ומתי נכנסים לארץ? בט"ו באב, לא, בשבוע, כמה, בט"ו באב נכנסים לארץ. כלומר, בתשעה באב הם גם אוכלים פירות מתוקים של ארץ ישראל, וגם הם אומרים להיכנס לארץ ישראל. בחודש הזה. פוטנציאל עצום. פוספס. אבל עדיין, בתוך הזרמים הפנימיים של חודש אב, נמצאת האהבה הכי גדולה. התפקיד שלנו בדור שלנו זה לממש את זה. לממש את הדבר הזה. איך מממשים? עוברים לתדר השמיעה במקום לתדר הראייה. נדבקים במידות אהרון הכהן של אהבת חינם. מחפשים את הטוב הגנוז. מבינים שהחורבן הוא לא יעדר יחס, אלא הוא עומק יחס. ומבינים שגם כשהקדוש ברוך הוא מחריב אותנו, זה מתוך עומק האהבה. מתוך עומק האהבה. וזה הסוד של חודש אב, ושל האותת, ושל חוש השמיעה. ושל פרשת מסעי שבעצם פותחת לנו את חודש אב, את המסע הגדול מכולם, את המסע לתיקון שנאת חינם באהבת חינם. אב הרחמן, זה אצל הספרדים, ככה כותבים, בכתובות, בזה לחודש אב הרחמן. אב הרחמן שמה קולנו. אב מלא רחמים, שנזכה לזה, אמן. ברוכים תהיו.